פרשת השבוע, כתוב הפרשה, כשהיו יוצאים למלחמה, עמד הכהן ואמר, מי האיש? בנה בית. עוד לא עשה חנוכת הבית. יש פה מישהו בנה בית, עוד הבית, אלך לשור לביתו. אלך הביתה. כל אלה שעשו, בנו דירה ועוד לא זה, הולכים הביתה. עכשיו, מה זה בית? מה זה בית? מה דין יחידת דיור? בנה יחידת דיור. עוד לא עשה את הבית. נקרא בית? לא באלעד, בבני ברק. בני ברק זה מטר על מטר, ברור מטר. זה יחידת דיור, גובה 10 טפחים, ראו לדיורים לפי גובה חזוניש, שיעור חזוניש. אז זה יחידת דיור. זה נקרא דירה, בית או לא נקרא בית? צריך 4 על 400, 2 מטר, 2 מטר. מה הדין? 8 עמות, 2 עמות. מה הדין עגול? מה הדין משולש? כמה הלכות יש? רמב״ם. הלכות ככה וככה, כל מיני הלכות וזה. ברגן שלם, מה נקרא בית? מה הדין אם הוא שכר? מה הדין אם הוא... הלאה. עוד פסוק, מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו? זאת אומרת, הוא שתה על כרם, עבר שנה ראשונה עורלה, שנה שנייה עורלה, שנה שנייה עורלה, שנה רביעית זה חילול, אז אפשר כבר לאכול את הפירות, עוד להגיע השנה הרביעית. עוד פעם, הלך ושאול לביתו, הלך הביתה. מה זה כרם? ענבים, כמה ענבים? כמה ענבים? כמה צריך שיהיה? כמה גוונים? צריך שיהיה 5 גוונים. 5. איך החמישה האלה צריכים להיות שתולים? כמו שורה ישרה? או משולש? איך צריך לשתול אותם? צריך שיהיה 2, 2 ואחרון יוצא זנב. כמה הלכות? איזה מסובך, הלאה. פסוק שלישי. אדם הרס אישה ולא לקחה, עשה קידושין, נתן לטבעת, עוד לא עשה חופה. מה הדין איתו? ילך לשאול לביתו, הולך הביתה. מה הדין אם זה מחזיר גרושתו? הייתה אשתו כבר. רק הוא גירש אותה והחזיר אותה, כמה הלכות, כמה זה. אומר רש"י במקום, דע לך, כל הפסוקים האלה זה הצגה. כל זה זה הצגה. אין שום עניין שזה שבנה בית ילך הביתה. אין שום עניין שזה שנטע כרם ילך הביתה. אין שום עניין שזה שירס אישה ילך הביתה. מה אתה אומר, שלא ימות במלחמה? אני חושב, הרבה יותר, דעתי, איך שאני מבין, הרבה יותר לא נעים, מצער לשמוע, בן אדם שכבר נשוי. אשתו עם 9 ילדים, והוא מת במלחמה. זאת שקיבלה את הבת, מת, מת. בת בת 20, רווקה, לא היה שום דבר, מה שהיה, היא לא ביטלה שידור, בסך הכל בעלה מת במלחמה, יש לה גם תמיכה מהמדינה. הכל, גמרנו, הכל טוב יפה, מה כזה נורא? אומר רש"י, כל זה, זה בסך הכל הצגה. אתה יודע למה כל אלה חוזרים הביתה? הכל בשביל הרביעי. מי האיש הירא ורך הלבב? ילך לשאול לביתו. יש מישהו שהוא קצת פרפרים בלב, הוא מפחד, לך הביתה. הוא אומר כזה, לא, למה ללכת הביתה? מה קרה? מה זה ירא ורך הלבב? מעבירות שבידו. אדם שיש לו עבירות, לך הביתה. לך הביתה. למה לך הביתה? אם יש לו עבירות, הוא לא ראוי להינצל במלחמה, הוא לא ראוי לנצח, ואז אם הוא ימות, אז הוא יפיל את כולם יחד איתו. יפיל את המורל לכולם. ואז אם הוא יחזור הביתה, איזה בושות תהיה לו עכשיו? רואים כל אמרים אותה, אתה מה אתה עברת? איזה חטא אתה חטאת? כדי שהוא עכשיו ילך הביתה, לא נעים לו ללכת לבד הביתה. לכן התורה הקדושה ציוותה אותנו כזה מצוות עם גמרות ופלפולים והלכות, הלכות למעשה כל זה, רמב״ם ופרק שלם ברמב״ם. מה זה בית, מה זה כרם, מה זה אישה וכל מיני פרטי הלכה וקטנה וגדולה וכל זה, בשביל מי? כדי שזה שיש לו עבירות לא יתבייש. אז לכן יוצאים קבוצה גדולה, אתה כבר לא יודע למה הוא שייך. אולי הוא בנה בית, אולי הוא נושא אישה, אולי הוא יש לו כרם, אתה לא יודע מה, אז אתה דבר, כולם מתים ביחד. זה... לא, אין לו את האי נעימות הזאת ללכת הביתה. מה זה עבירות שבידו? מה נקרא עבירה שבשבילה חוזרים הביתה? כתוב בגמרא בירושלמי, נפסק לשולחן ערוך, מרן כותב בשולחן ערוך סימן נ"ג. לא צריך עבירות חמורות, חילול שבת, מי יודע מה עשה. גם אדם שדיבר בין השתבח ליוצר אור. מבחינת ההלכה, המקום שהכי קל לדבר בתוך התפילה, אסור, אבל הכי קל, זה בין השתבח ליוצר. בין ברוך שאמר להשתבח, אסור לדבר בכלל. בא לך איזה אני, רוצה תרומה, רוצה להסביר לו כמה אתה רוצה עודף, אסור לדבר. בין ברוך שאמר להשתבח, אסור לדבר. תעשו לו עם אצבעות, עם רמזים, אסור לדבר. בין השתבח ליוצר, שמעתי מסבא שלי, הוא אמר, אם בא לך, אני רוצה תרומה, יש לך שטר של 200, יוצא לתרום לו 2 שקלים. אתה מראה לו 2, אז הוא חושב, נותן לך 2 שקל עודף.
אתה מצמן לו לא. לו שתיים תיקח אתה, אני רוצה, תחזיר לי 198, הוא לא מבין עניין. אתה מותר לך להגיד לו, תחזיר לי 198. זה כך צורך מצווה, לצורך מצווה מותר לדבר בין השתבח ליוצר. אבל דברי חולין, זה אסור. אדם שדיבר דברי חול בין השתבח ליוצר, על זה כבר תחזור הביתה. תחזור הביתה. חשבתי לעצמי, אם עניתי במלחמה עכשיו, הייתי נשאר או הייתי חוזר הביתה? הייתי חוזר הביתה מיד. לא לוקח סיכון. מה, אני יודע מה, איזה עבירות יש לי? לא, אני חוזר הביתה. אז כולם חוזרים הביתה. המשכילים באירופה עשו בדיחה. עשו הצגה, אחרי המלחמה בעם ישראל. עמד, עשו הצגה, פתחו את המסך. אחד היה כהן, מי בנה בית? אחו כמה אנשים. הרס אישה, נטע כרם. מי האיש ערב האחלה? כולם הלכו. נשארו שני זקנים, השגת הרב, רב חיים מבריסק, עם המקל. וזה נגמרה ההצגה. סיפרו את זה הרב מבריסק. אמר רב חיים מבריסק, הם צודקים, ככה היה נראה המלחמה עם ישראל. את הסוף ההצגה הם לא סיפרו, הם לא הציגו. הסוף היה שהם ניצחו. הם ניצחו, שני הזקנים האלה ניצחו. למה? כי זה היה צדיקים גמורים, מי שיצא לקרב היה צדיק גמור. אז כולם היו יוצאים וחוזרים, כולם, בלי שום, אף אחד לא היה קורה שום פגע, שום תקלה. אז בכל אופן, לכאורה, הבושה שיש כאן, לא כזה בושה גדולה. כל אחד קטן צ'יק, כבר אתה חוזר הביתה, נכון? אז מי היה נשאר? רק הצדיקים גמורים. זה לא כזה בושה גדולה לחזור הביתה. בכל זאת, אתה אומרת, כדי שהוא לא יתבייש שיש לו חטאים, אתה תעשה גם יחד איתו. ירס אישה ובנה בית, אתה קרא. כמה התורה דואגת למי שעשה עבירה שלא יתבייש קצת מהעבירה שהוא עשה. כמה אדם צריך להיזהר, להיזהר מאוד. לא לבייש את החבר, לא לצייר את החבר, לא לפגוע בחבר. אם התורה הקדושה נתן לנו כמה פסוקים, ומצוות, והלכות, תילי תילי ההלכות, הכל כדי לא לצייר איזה יהודי, לא לגרום מינימות לאיזה יהודי, כמה אדם בעצמו. צריך להיזהר מאוד מאוד. לא לפגוע באיזה מישהו, הוא הלך חזן, אתה... הוא מדי מהיר, הוא מדי איטי, או כל מיני דברים כאלה בצורה, לא לגרום לו אי נעימות, לא לגרום לו, כתוב, קשה רימה למת, כמחת לבשר החי. קשה רימה, התולעים בקבר, אחרי 120, זה לא נעים. לא נעים, הגוף מרגיש שאוכלים אותו. כך זה קשה, כמו מחת לבשר החי. אומר השלה הקדוש, כמה תולעים יהיה לכל אחד ואחד? לפי כמה פעמים הוא דקר את החבר עם המחת? כמה הקיצות הוא נתן לחברים שלו? פה הקיצה, שם הקיצה, לפי מספר הקיצות האלה, ככה הוא יקבל את הרימה למת. אדם יזהר מאוד מאוד בלשונו. מוות וחיים ביד לשון. לשון בונה, לשון הורסת. אדם שומע איזה פרגון טוב, מילה טובה לחבר, כמה זה עושה טוב? כמה זה בונה בן אדם? אדם שומע מילה טובה, הוא ממשיך, הוא מתקדם, הוא עושה. למה זאת איזה הקיצה קטנה? זה מורי, זה שובר את הבן אדם, זה מעסק אותו, זה מפריע לו. כל אחד אחד ישתדל לומר מילים טובות, לחזק, לשמור את פי בלשונו. שלא לעקוץ, לא להפריע לחברים. שם זה כן, אני לא דבר לא שלם.